ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. האם הסכם עד מדינה בתיק 4000? דיווחים על התקדמויות ומגעים להסדר בפרשת הקשרים האסורים לכאורה בין לשכת ראש הממשלה נתניהו לקבוצת בזק ולאתר וואלה, מיד כל העדכונים. וגם החקירות מוציאות ממקורבי נתניהו התבטאויות קיצוניות. מה שעושים לראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, רצח האופי, עלילות הדם, הרדיפה הפוליטית, נגדו וכנגד משפחתו, בעיניי משהו לרצח. גם רחבי העולם מסקרים את החשדות לשחיתות. הפרשיות האלה הגיעו הישר אל הפה של האיש הכי מצחיק באמריקה. 2013, Netanyahu spent $127,000 installing a double bed on a plane that he chartered to attend Margaret Thatcher's funeral. Wow! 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 דבר על המתיחות בדרום, דבר עם מי שצילמה את התמונה הזאת אמש ברכבת בין סדרות לאופקים בזמן צבע אדום, בתגובה לירי תקף צה"ל מנהרת טרור ברצועת עזה. שתי חדשות טובות, גם כאלה יהיו לנו היום. ניסוי מוצלח לפנות בוקר בטיל החץ. וגם 55 מיליארד שקל בערך, זה היקף ההסכם שנחתם הבוקר בין מונופול הגז של תשובה לממשלת מצרים. מוציאים את הגז מהאדמה ומייצאים אותו לשכנים המצרים. ראש הממשלה מהר לברך. וגם כפיים, השרה מירי רגב מצאה את הצ'כוב שבה. בצרות שלו, בילדות הקטנות שלו. אני את. סליחה, מה את עושה ככה? אני באתי לאודישן, לשלוש אחיות. כן, כך נראתה אמש הבמה של התיאטרון הלאומי הבימה, שרת התרבות באודישין למחזה הקלאסי הצ'כוביאני, שלוש אחיות. וגם, ערב הגדול של הכדורסל האמריקאי האולסטאר נערך לפנות בוקר, ואת ההצגה, עיניו עיתונאי סיני סקרן. אנחנו נספר על זה בהמשך. ערב, הנה מתחילים. שלום ערב טוב, אנחנו פותחים גם היום בחקירת תיק 4000 והקשרים האסורים לכאורה בין ראש הממשלה, אילהון אלוביץ', קבוצת בזק, אתר וואלה, ליאל קייזר כתבתנו לענייני כלכלה, מצטרפתנו כתבת תחום הכלכלי, ויש לנו הודעה מטעם שאול אלוביץ' מהדקות האחרונות. כן, נכון, ממש בדקות האחרונות, אחרי, אתה יודע, גם תקופה מאוד ארוכה של חקירה בפרשת בזק, אבל חקירה גלויה בתיק 4000 שהופך להיות פורמלי אתמול בבוקר, בשעות הבוקר המוקדמות, סביב השעה 6, החקירה הופכת לגלויה. מאז לא שמענו דבר מפיו של טייקון התקשורת שאול אלוביץ', מי שהקשרים לכאורה בינו לבין ראש הממשלה נתניהו, הם שעומדים בלב החשדות בפרשה הזאת, מפרסם סוף סוף הודעה רשמית בעניין הזה. בהודעה הזאת נכתב שאול אלוביץ' מכחיש בכל תוקף את החשדות נגדו, ושעורכי דינו מציעים להתאזר בסבלנות ולא למהר להסיק מסקנות, אולי הם מכוונים אלינו. אנו סמוכים ובטוחים שכאשר הדברים יתבהרו, אומרים שם, ניתן יהיה להיווכח ששאול אלוביץ' לא עבר כל עבירה. זו לשון ההודעה, דובי. לילה במעצר, אנחנו עדיין לא יכולים לנקוט ולנקוב בשמות העצורים, שניים ממקורבי נתניהו, כמה מבחירי בזק ואפילו קרובי משפחתם. והשאלה ששואלים את עצמם גם עיתונאים ויכול להיות שגם החוקרים, האם ייסגר פה בקרוב הסכם עד מדינה שיכול להקל על כל המעורבים? אז תראה דובי, נכון, שמותיהם של שבעת העצורים אכן עדיין אסורים בפרסום, אנחנו לא נוכל לציין מי הם. אתה אומר אבל דובי לילה במעצר, וחשוב להבהיר, זה לא לילה אחד. אותם שבעה חשודים צפויים לבלות עוד כמה לילות נוספים לכל הפחות בבית המעצר. בית משפט השלום בתל אביב העריך אתמול את המעצרים שלהם בחמישה ימים לחלקם, בארבעה ימים לחלקם. זה לא משהו מינורי. זה אנשים שלא ראו את חדרי המעצרים ממש, אנחנו מדברים באנשים שכבר נחקרו בעבר, את זה אנחנו יכולים לומר. חלקם נחקרו בעבר בחלק מן הפרשות. אף אחד מהם לא הובא לבית המשפט. אני מאמינה שאיש מהם לא האמין שבמעמדו וממרום תפקידו הוא יובא אי פעם לבית המשפט. ויראה את המצלמות, את הצלמים. כן, וכמו שאתה אומר, ההחלטה לשלוח כאן ללילות במעצר, למעצר ממושך, בהחלט מעידה שיש כאן לרשות ניירות ערך ולמשטרה חומר ראייתי משמעותי. השופטת באולם בית המשפט ציינה ביחס לכל החשודים שאפשר בהחלט לומר שיש חשד סביר ביחס אליהם, שיש בסיס רחב כדי להחזיק אותם במעצר. זה אמנם לא אומר בהכרח שאנחנו בסופו של דבר נראה אותם מואשמים, אבל זה בהחלט לא מובן מאליו ולא
ובתוך כך מערכת וואלה או עיתונאי וואלה מפרסים היום הודעה ממש בכותרת הראשית של האתר שלהם, החברים שלנו משם. בימים האחרונים הם אומרים, אתם שומעים וקוראים על חקירת בזק, חקירה חשובה שנוגעת גם לוואלה ניוז בשנים עברו, כך הם אומרים. לנו, עיתונאי המערכת, חשוב שתדעו דווקא היום, אנחנו כאן לעשות את עבודתנו, ללא לחצים, תכתיבים או התערבות, וכך נמשיך. ואני חושב שבוואלה מנסים לרמוז מה שאולי קרה אז ונחקר, לא קורה היום. היום אנחנו ללא מורה, ללא מסופנים, אנחנו זוכרים את ההקלטה של הגברת נתניהו, התורים של אמיר אורן, דברים אחרים שמתפרסים באתר וואלה. ממש ככה, וכשמפורטים החשדות אתמול בבית המשפט, ואנחנו מדברים על עבירות שבסופו של דבר בלב ליבן חשד למתן שוחד ולקבלת שוחד שעטופים בעבירות ניירות ערך ובעבירות בתאגיד, אבל זהו החשד המרכזי, נאמר מפורשות על ידי החוקרים. אנחנו מדברים על עבירות שנמשכו לאורך שנים, זה לא דבר שככה קרה באופן חד פעמי, ואם אתה צריך ככה עוד עדות לעובדה שהטבעת אולי מתהדקת באיזשהו אופן, אז סיפק אותה היום, אולי שלא מרצונו, עורך הדין ז'אק חן, בכוחו של שאול אלוביץ' שמייצג אותו מאז החל הפרשת בזק מצד אחד. מצד שני, ייעץ לראש הממשלה בנימין נתניהו בפרשות 1000 ו-2000. ועכשיו הוא עוזב את נתניהו. והוא עוזב את נתניהו, עוזב את הייעוץ. הוא אמנם מוסר הודעה ומבקש להעביר שאין בכך כדי להצביע על כל אותם דברים שאנחנו אולי חושבים שזה מצביע עליהם, אבל בכל אופן, יכול להיות שאנחנו מדברים על מעשה שפשוט מדבר בעד עצמו. אלקייזר, הרבה תודה. תודה. ותגובה מעניינת למדי של חבר הכנסת מיקי זוהר, ליכוד, בריאיון לאלי לוי ברדיו חיפה הבוקר. מיד נדבר עם מיקי זוהר. לפני כן, הנה הקטע, לא נגענו. אנחנו רואים מצב בו יש רצח פוליטי מול ראש ממשלה שכלול כמובן ברדיפה פוליטית. בעיניי, מה שעושים לראש הממשלה... רצח פוליטי? כן. אני מזכיר לך שרצח פוליטי היה ב-96. זה היה רצח פוליטי. מה שהיה ב-96 לא פחות חמור ממה שיש היום. 95, סליחה. מה שהיה בשנת 95 זה חמור כמו שזה היום. מה שעושים לבנימין נתניהו, למעט נטילת נשמתו, מה שנקרא, או נטילת חייו, עושים כמעט הכל, לא ולמשפחתו. ושלום לחבר הכנסת מיקי זוהר. שלום וברכה. תגיד, אתה רציני או שאמרת את זה רק בשביל הרייטינג? אמרתי את הדברים בצורה מאוד מאוד ברורה. מה שעושים לראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, רצח האופי, עלילות הדם, הרדיפה הפוליטית, נגדו וכנגד משפחתו, בעיניי משהו לרצח. אגב, היה רוצח מתואב, הוא קיים לא, עדיין. לא, אמרת משהו אחר. אמרת שמה שעושים לראש הממשלה נכון. דומה לרצח רבין. נכון, עכשיו אני גם מסביר. ואני רוצה להזכיר לך שיש הבדל. רבין סיים בקבר, אתה יודע. מה יהיה אם נתניהו עוד יראה, אבל זה לא ייגמר בקבר. כל מה שנשאר לעשות לנתניהו זה באמת ליטול את חייו. זה הדבר האחרון שנותר לאותם מליזים ואלו שמנסים להדיח אותו מתפקידו בכל מחיר. כל מה שנשאר להם, כי באמצעות דמוקרטיה הם לא יודעים לעשות את זה, ללכת לקלפי ולהביא רוב הם לא יודעים, אז הם מנסים לקעקע את יכולתו להיות חקירות המשטרה. ולהדיח אותו מתפקידו. חקירות המשטרה. לא, אל תדבר על חקירות הפרקליטות והיועץ המשפטי. אל תדבר על חקירות המשטרה. אל תדבר על חקירות המשטרה. מה זאת אומרת? תדבר על מה שעושה התקשורת. תדבר על מה שעושים גופי השמאל במדינת ישראל. תדבר על כל עלילות הדם שאנחנו רואים כיצד ראש הממשלה ומשפחתו מול בנים באופן כזה שזה רצח לכל דבר. אגב, גם תדבר על ההסתה כנגד ראש הממשלה. אבל אני רוצה לומר אני משפט רוצה אחד. אני רוצה להזכיר לך רק את שנת 95. רגע, דובי, רבין, משפט לרבין אחד. לרבין לא היה את המשטרה שתחליט אם בסופו של דבר להוציא לפועל את מה שאתה מדבר עליו. בוא אני אגיד לך מה קרה. ולא הייתה פרקליטות, ולא היה יועץ משפטי שיחליט, ולא היה בית משפט כדי שיחליט אם להוציא לפועל את הרצח. קודם כל, רצחו אותו. אוקיי, קודם כל, צריכים לזכור שהיה רוצח מתואב בשם יגאל עמיר, שהחליט לקחת את חייו של ראש הממשלה, למה? כי הוא לא הסכים איתו פוליטית. הוא רצה להוציא אותו מתפקידו, ולכן הוא עשה את הפעילות המתואבת הזאת, שעליה הוא גם יישב כל חייו בבית הסוהר, וטוב שכך. מה הם מנסים לעשות לבנימין נתניהו? להוציא אותו מתפקידו, באמצעות שהיא לא דמוקרטית, בגלל עמדותיו הפוליטיות, ובגלל הגישה שלו. משטרה זה לא דמוקרטי, פרקליטות זה לא דמוקרטי. אגב, קודם כל, יועץ משפטי לממשלה שמונה בידי ראש הממשלה זה לא דמוקרטי? במדינת ישראל היום אני סומך אך ורק על הפרקליטות ועל היועץ המשפטי לממשלה, וכמובן על בית המשפט. הם היחידים שאני סומך עליהם. אני לא סומך על המשטרה. ההתנהלות של המשטרה הוכיחה בצורה שהיא בלתי ניתנת למחלוקת. שמה? שההתנהלות שלה לא טובה, נקודה. מה זה לא טובה? והמון מאוד אספקטים. ראש ממשלה חשוד בביצוע בלקיחת שוחד. מה זה לא טובה? חברי, ראש הממשלה, המשטרה הייתה צריכה לחקור
ובזה לסיים את עבודתה. המשטרה עשה הרבה מעבר לזה. המשטרה חקרה, המשטרה דבררה את זה לכלי התקשורת, המשטרה הדליפה, והמשטרה בסופו של דבר קבעה נחרצות שצריך להגיש נגד ראש הממשלה כתב אישום על שוחד, מבלי שום הבנה משפטית בסיסית כמו שצריך ליועץ משפטי בכיר שהיום צריך להכריע שזה יועץ משפטי לממשלה. זה לא עניין אותם שמדובר בראש ממשלה, זה לא עניין אותם שמיליונים שהצביעו בשבילו. אז המשטרה גם רצחה, אתה אומר? אני לא דיברתי על המשטרה, אתה תנסה כל פעם לומר שאני אמרתי שהמשטרה רצחה, אני לא אמרתי ואני גם לא אומר את זה. אני אומר שהפעילות של התקשורת, חלק מהתקשורת ושל גופי השמאל, זה רצח לראש הממשלה, רצח אופי, רדיפה פוליטית, רצח פוליטי לכל דבר בעניין, למעט את עילת חייו, עשו את הכל, עשו את הכל. אני חייב לשאול לך, אין הבדל בין רצח אופי לרצח רצח? במקרה הזה, מאחר ומדובר בעניין, כמובן שיש הבדל, אבל במקרה הזה, מאחר ויש עניין פוליטי שיושב פה על המדוכה, שזה אחד, שרצו להוציא את רבין מתפקידו, לא באמצעות דמוקרטית, ועשו פעולה מתואבת, אותה פעולה מתואבת, אולי לא ברצח בפועל, נעשית כלפי ראש הממשלה, כדי להוציא אותו מתפקידו, לא באמצעות דמוקרטית. לא ברצח בפועל, יש חקירת משטרה, הטיעון שלי הוא ברור, הטיעון שלי הוא גם לוגי, ויש פרקליטות בראש היועץ המשפטי לממשלה, אתה לוקח את זה לפרקליטות, הביקורת של המשטרה, צריך לשים אותה בצד, היא ברורה. אמרתי, המשטרה בכל פעם שיש חקירה של אנשים מפורסמים או אישי ציבור, חוטאת לתפקידה, לא עושה את עבודתה כהלכה, וזה לא קשור למה שאמרתי על רבין. רבין נרצח בגלל עמדותיו הפוליטיות. את ראש הממשלה רוצחים באופי שלו, בשם שלו, פוגעים בשמו הטוב שלו ושל המשפחה שלו, כדי להוציא אותו מתפקידו. והתקשורת לוקחת בזה חלק מאוד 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 גדול, ואני חושב שבדפי ההיסטוריה, שהחלו הרבה הרבה שנים, יזכרו את זה בתור דבר מאוד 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 מכוער שהיה פה בדמוקרטיה הישראלית. אל תספיד אותו, רק יש המלצות משטרה. לא הספדתי אותו בכלל לא, ואני חושב שהוא גם יצא מזה, בעזרת השם. מיקי זוהר, תודה רבה. תודה לכם. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה צהל באוויר ובאדמה, לפנות בוקר השמידו כוחות הביטחון מנהרת טרור נוספת. וכעבור כמה שעות ניסוי מוצלח בתלחץ, רועי שרון כבר נמצא כאן כדי לספר על שני האירועים. ואפילו שמירי פגשה את צ'כוב, ההופעה הבלתי נשכחת של שרת התרבות על בימת התיאטרון הלאומי הבימה. מיד חוזרים. תחזית וחוזרים. התחזית משודרת בחסות. מנוס הפנות, משווקת הפלגות נופש למגוון יעדים באירופה. מנוס הפנות. שלום לכם, מחר תחול עלייה קלה בטמפרטורות, ימשיך להיות מעונן חלקית בעיקר בעננים גבוהים, ביום רביעי לא צפוי שינוי ניכר. התחזית משודרת בחסות. מנוס הפנות, משווקת הפלגות נופש למגוון יעדים באירופה. מנוס הפנות. מי מתדלק את המאבקים בין חילונים לדתיים? האם המלחמות הפנימיות הכרחיות או שאפשר לבחור אחרת? הערב, אחרי החדשות, על המשמר. התוכנית משודרת בחסות. זיו. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציעה לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. אחת, דש בבקשה לחדר המנהלת. החינוך הטכנולוגי מקצועי פותח לתלמידיו דלת לתפקידים מרתקים בתעשייה ובהייטק בישראל. בוגרי החינוך הטכנולוגי מקצועי מגיעים אלינו ממערכת החינוך עם ניסיון מעשי מגוון. לכן, כשאתם בוחרים בחינוך טכנולוגי מקצועי, אתם בעצם בוחרים לבוא אלינו. החינוך הטכנולוגי מקצועי במשרד החינוך. גם בגרות וגם מקצוע. העתיד מחכה לכם. אז הכל נראה תקין. הנה, אפשר לראות את האצבעות שלה. רק שמעכשיו ועד הלידה, את צריכה להיות בשמירת הרעיון. אז לנוח בבית, כן? אלו, אלו, מה זה אומר? שמעכשיו אני צריך לעבוד? אולי תרגע, יפוף רביצה. הביטוח הלאומי מפצה אותנו לשכר שאני מפסידה. וואלה יופי, הסתדרה טוב זאת. אחר כך גם חופשת לידה בטח משלמים לה. רק שתדע, אתה יכול להחליף אותה בחופשת הלידה. או להיות איתה, או גם לקבל דמי לידה. מה אתה מדבר? זוי, תעשי לי מקום. שים לי גם מהג'לי הזה, דוקטור. ידעת שמגיעה לך קצבה לשמירת הריון? ולך, תשלום בעבור חופשת לידה לאב? בכל אירוע חשוב בחיים, תיכנסו לאתר הביטוח הלאומי ובדקו מהן הזכויות שלכם. מחר,
לדבר פה בפגישה על המשפחה הישראלית, על הנוירוזות, הסודות, הכאבים, וגם החמלה שלה, עם המומחית הכי גדולה שיש למשפחתיות ולשגרה ישראלית, המאיירת והכותבת, דניאלה לונדון דקל. עשיתי כאילו אני לא שומעת. מחר. ערב ערב, אנחנו חוזרים עכשיו לתיק 4000, איתנו מי שהיה שם, היה הזרוע ארוכה של ראש הממשלה לטיפול בתקשורת. שלום לרמי סדן. ערב טוב לך ולצופים. מר סדן, אתה בעצם היית בעמדת אותו מקורב לנתניהו שעצור כעת, בתפקיד יועץ תקשורת חיצוני לראש הממשלה ורעייתו. האם נכון? אני אכן מודה באשמה, יש לי נסיבות מקלות. האם אתה יכול לעזור לנו להבין את האובססיה שבה נמצא ראש הממשלה כבר כמה שנים, שהוא רוצה מאוד להשפיע על אמצעי התקשורת, כדי שכולם יאמרו עליו הלל? קשה לי להסביר לך את האובססיה של ראש הממשלה, אבל אני יכול להסביר לך בקלות את האובססיה של כלי התקשורת, שמנסים למצוא מכל נמלה עדר של פילים, להמציא סיפורים שלא היו ולא נבראו, וראש הממשלה באופן הכי טבעי, הכי נורמלי והכי מחויב המציאות, מה? מתגונן מול זה בדיוק כמו, אני אתן לך סקופ, בדיוק כמו העלילה שראש הממשלה היה מעורב במינויי ליושב ראש דירקטוריון חדשות ערוץ 10, כשראש הממשלה לא רק שלא היה מעורב, לא ידע על זה דבר, לא היה לו שום כוונה כזאת, זה נעשה על רקע של אחד מיועציו המקצועיים של הבעלים של ערוץ 10, שהמליץ עליי בחום, אמר האיש הוא איש תקשורת מנוסה, אדם אמין, אדם שאתה יכול לסמוך עליו, ראש הממשלה לא היה מעורב בזה, אז האובססיה הדומני, היא לא בהכרח אצל ראש הממשלה. אם אתה מזכיר כבר את הפרשה הזו, בוא נזכיר שאחד לא היה קול קורא למכרז, אתה לא ניגשת למכרז, אתה התבקשת על ידי מישהו מהבעלים להתמנות לתפקיד הזה, ויש לטעות האם בגלל הקשר שלך לראש הממשלה מונית לתפקיד, כי מישהו אולי רצה להשתלט על כלי התקשורת הבועט הזה, חדשות 10. בוא, אני אעשה לך קצת סדר בהיסטוריה. כאשר אני מוניתי ליושב ראש דירקטוריון חדשות ערוץ 10, לא הייתי מקורב לנתניהו, לא ראיתי אותו באותה תקופה, חודשים, אולי שנים. היו ארבעה מועמדים, אני נבחרתי מתוכם על רקע מקצועי, על רקע אמינות. התקשורת באובססיה השתוללה כדי שזה לא יקרה, והיא ממציאה סיפורים, כמו הסיפורים שהיא ממציאה היום על איוב קרא, שר התקשורת, ומשה אינדיג, שכאילו עושים ביניהם עסקים אפלים, דבר שלא קיים, לא הוכח. ולא יכול להיות. אוקיי, בוא ברשותך נחזור לראש הממשלה. מעבר לפרשת 4000, פרשת וואלה, עיתון אחד הוקם בידי טייקון כדי לשרת את נתניהו. על כלי תקשורת שני, פרשת 2000, הוא מנסה לעשות דיל כדי לשנות את אופי הסיקור. את התאגיד הוא מנסה לחסל חודש לפני שעלה לאוויר בגלל שהוא פחד שיהיה עצמאי מדי. ואת ערוץ 10 הוא מתגאה שהוא ניסה לסגור למרות שהוא לא הצליח. יש לנו דפוס, דפוס פעולה של ראש הממשלה שלא כל כך סובלני לאמצעי התקשורת בעולם החופשי. תקשיב, אני רוצה לתת לך סקופ. עוד סקופ. אחרי פרשת 1000, 2000, 3000, 4000, לי יש את פרשת 9000. נו. גילינו שראש הממשלה הוציא את קאיה לטיול, כשהוא ממש זירז אותה וגרם לה לצער בעלי חיים. אני... הוא לא נתן לה ללכת בקצב שלה. מר סדן, אני לא מבין איך אתה מתייחס בהומור לראש ממשלה שלפי החשד מנסה לקנות אמצעי תקשורת אחד אחרי השני, לחסל אמצעי תקשורת שלא מוציאים חן בעיניו, ואנחנו מדברים על מדינה דמוקרטית, לא על רומניה בתקופה של צ'אוצ'סקו. אני רוצה שיהיה ברור לחלוטין, דובי. במדינה דמוקרטית נשמעים כל הקולות, כל הגוונים וכל האפשרויות. אז למה הוא ניסה להשתיק קולות שלא נראים לו אם הוא כל כך בעד השמעת כל הקולות? למה הוא ניסה לסגור את ערוץ 10? למה הוא ניסה למנוע את הקמת התאגיד? למה לפי החשד הוא או אנשיו ניסו לקנות את וואלה? למה נעשה ככה או אחרת עם התאגיד? אני לא יודע. כפי שאתה יודע מצוין, אני לא הייתי מעורב בו בתהליך הזה ולא רוצה להיות מעורב בו. אני יודע דבר אחד, זכותו המלאה של איש ציבור, ודאי של ראש ממשלה, למנוע מצב שבו התקשורת היא חד צדדית, שהיא משקרת לציבור כשיטה, שהיא מספרת סיפורים על דיבורי דרעי שלא היו ולא נבראו מעולם. על ידי קניית כלי תקשורת בכסף ציבורי, על ידי הטיית הסיקור של וואלה באמצעות הטבות, לכאורה לשאול אלוביץ' בעשרות ומאות מיליוני שקלים? בעניין הזה, דובי, אני מסכים איתך, אתה תתפלא, אבל אני מסכים איתך במאה אחוז. אם יוכח שראש הממשלה עשה מעשה פלילי או קנה משהו, צריך להכניס אותו, כמו שכבר הכניסו ראש ממשלה בישראל, לכלא. אבל אם יתברר שזאת עוד עלילה, צריך את המעלילים להכניס לכלא לתקופה ארוכה פי עשר.
ולהעניש אותם שבעתיים, כי הם מתאים את הציבור דרך קבע, כי הם משתמשים בכספי ציבור כדי לספר סיפורים שלא היו ולא נבראו. אז ראש ממשלה הוא לא מעל החוק, צריך לברר, צריך לדון, ואם הוא יורשע, ורק בית המשפט יחליט. אוקיי. לא התקשורת, אז הגענו ולא, ולא המשטרה, יש מסדן. רק אדם אחד שיחליט, וזה השופט. אם יוחלט שאכן קרו דברים כאלה, מקומו בכלא. אוקיי. אם יתברר שהכל עלילות, העיתונאים שעושים את זה, צריכים לשבת בכלא תקופה ארוכה שבעתיים. רמי סדן, הרבה תודה. ערב טוב. מערכת הביטחון דיווחה היום על שתי הצלחות. הראשונה, ניסוי מוצלח במערכת החץ 3. ההצלחה השנייה, שמדת מנהרת טרור נוספת באזור קרם שלום. שלום לכתבן הצבאי רועי שרון. אבל נתחיל בעדכון עגום, יש לומר, הרוג נוסף מתאונה בכביש 6 שהייתה לפני כשבוע. לפני כמה ימים, כן, תאונה בכביש 6, היו שני הרוגים ופצוע קשה שהיום לצערנו נפטר מפצעיו. שילה סימנטוב, בן 23, לוחם בסיירת גולני, מת היום מפצעיו בבית החולים. מצער. בואו נדבר על הניסוי במערכת החץ 3, והכל כנגד מה מרוץ החימוש שמתרחש על אדמת איראן. מנהלת חומה, כל מערכת הביטחון שאחראית על פיתוח חץ 3, אנחנו יכולים לראות את התמונות. ניסוי שנערך הלילה 2:30 אחר חצות, משוגר למעשה טיל חץ 3. זה הטיל הכי מתקדם שיש נגד טילים בליסטיים שיוצאים מחוץ לאטמוספירה, גם איום של כמובן נשק לא קונבנציונלי. והניסוי הזה מתבצע בלי מטרה, זה בעצם סימולציה של מטרה. אלה כבר תמונות מ-2:30 לפני הבוקר. כן, זה השיגור שמתבצע הלילה בשעה 2:30, והוא יוצא מחוץ לאטמוספירה, ולפי כל המערכות הוא פועל בתרחיש שמדמה תרחיש מבצעי, ומצליח לפגוע במטרה. לא הייתה מטרה הלילה, אבל כאילו הוא פגע במטרה. הניסוי הזה הוכתר כהצלחה, וזה שלב שמערכת הביטחון, מערכת חומה מפעת של ישראל, היו חייבים לעבור את השלב הזה כדי להגיע לניסוי בשילוב עם האמריקנים, ניסוי שהתבצע במהלך השנה באלסקה, שם השמיים יותר גבוהים, יותר פתוחים, פחות מגבלות, שם התבצע ניסוי של ממש, כולל מטרה, וצריך לזכור שבחודשים האחרונים היו שני ניסויים של חץ 3, לא נכשלו, אבל נעצרו באמצע, פעם אחת בגלל בעיה בתקשורת, פעם אחרת בגלל תקלה של בטיחות. הלילה נכנסו, זה מוכתר בהצלחה, ואפשר להגיד, עברו לשלב הבא. שלא נזדקק. ושר הביטחון, הוא בעצמו מעדכן היום על מנהרת טרור נוספת, לא זו שפוצצה לפני יומיים, אלא מנהרת נוספת שצהל פגע בלילה. אתמול פלסטינים שיגרו רקטה לכיוון יישוב בעוטף עזה, והלילה מטוסים של חיל האוויר מפציצים מנהרת טרור. צריך להדגיש פה נקודה אחת, לא בטוח שזה מנהרת טרור שחוצה את הגבול לתוך שטח ישראל. צהל לא פירט לנו איזה סוג של מנהרה, יש הרבה מנהרות בצד של עזה, פלסטין, החמאס חפר שם מנהרות גם לצורכי הגנה, כמובן כדי להילחם נגד ישראל. והלילה מפציצים מטוסי חיל האוויר מנהרה נוספת, זה כבר מנהרה שנייה כמו שאמרת בתוך כמה ימים. שר הביטחון בנוסף, ליברמן צריך נקודה אחת, הוא גם מותח ביקורת על החזרת הגופות. לא קשור לעזה, אבל ישראל שחררה גופות של מחבלים, את המחבל שביצע את הפיגוע בהר אדר. והוא, שר הביטחון, מותח על זה ביקורת בגלל בגץ. הוא אומר, לא יכול להיות שאנחנו נחזיר את הגופות האלה לידיים של המחבלים. ממש במילה, הודעה של פולי מרדכי, מתאם פעולות הממשלה בשטחים. יואב פולי מרדכי, מתאם פעולות הממשלה בשטחים, מתייחס לאירוע שהיה בשבת, לפיגוע שהיה בשבת, מטען הדגל, ואומר לפלסטינים, אתם מפגינים שם כל שבוע, כבר 15 הרוגים בחודשים האחרונים של פלסטינים שמתפרים על הגדר בימי שישי בעזה, ותדעו לכם, אנחנו הולכים להחריף עוד את האמצעים שאנחנו נוקטים בהם נגד המתפרים על הגדר. בא לומר, היד תהיה יותר קלה על הידק? למרות שכבר עכשיו צהל לא מאפשר לפלסטינים להתקרב לגדר, הם מסתכנים בכדור ברגל, כשהוא מתכוון שצהל הולך להחריף את האמצעים, אני לא יודע למה, לאיזה רמה הוא מתכוון, אבל הוא יהיה מפורש לפלסטינים בצד של עזה. דיר בלק, אתם מתקרבים לגדר, בשבת ניצלתם את זה כדי לשים לנו מטען, עכשיו אנחנו על זה. תודה רבה, רועי שרון. תודה. אפרופו, אתמול ירי הרקטה מעזה, תמונה אחת שצולמה ברכבת לסדרות, בין סדרות לאופקים, מהלך האזעקת צבע אדום, הצליחה לרגש אלפים, לעבור ויראלית, להמחיש מה עובר על מי שחי את מציאות האזעקות שם. אנחנו רוצים לדבר עם צלמת התמונה, רעות שמעוני, שלום. שלום.
ראו את התמונה הזו שצילם, תכף נראה אותה, היא תמונה באמת מהפנטת. זה קורה לפעמים, אבל אנחנו לא רואים את זה כל כך הרבה. כן, אני חושבת שדווקא ראיתי כמה תמונות נתקלתי בזה בעבר. כן, ראית. אני שמחה שאהבת. נו. תגידי, מה קרה אתמול בדיוק? הייתי בדרך לרכבת מבית ספר חשיפה באשקלון. אני לומדת צילום. ובדרך בסדרות, כשכולם ירדו, אז הייתה אזעקת צבע אדום. ואת היית אמורה לנסוע עד אופקים. עד אופקים, נכון? אני הייתי אמורה לנסוע עד אופקים. נסעתי עד אופקים, המשכתי אחרי זה. פשוט בנסיעה, כולם... פשוט הוא עצר, כולם ירדו, ואז התחילה אזעקה. היינו בקרון העליון, כך שכולם בעצם נלחצו נורא. ואז כן. בקריזה אמרו לרדת לקרון התחתון, ומשם... להשתתח פשוט על הרצפה. יש הרבה, יש הרבה ראות, תוך כדי שהם ירדו. יש 14 שניות, נכון? לא יותר עד שהרקטה אמורה להגיע מעזה. יש 14 שניות, כן. פשוט אנשים נשארו על הקרקע. אז אני חיכיתי את ה-15 שניות בערך, והתרוממתי כדי... לצלם. כדי לצלם. זה פשוט היה... חלק, זה חלק מהעניין, זה חלק מההוויה שלנו. זה מה שאנחנו עוברים כל הזמן. פשוט כרגע הייתה הפסקה. תגידי, כן. איך אנשים אמורים לרדת ב-14 שניות מהקומה העליונה של הקרון לקומה התחתונה? זה מעט מאוד זמן. סביר להניח שזה לקח יותר. שזה גם מה שהיה מצחיק, שאנשים ממשיכים להשתתח, והרכבת ממתינה איזה 15 דקות גם. בסדר, עושים מה שהנהלים אומרים לנו, אנחנו בסך הכל אנשים ממושמעים. מחכים. גם 14 שניות וגם 40 שניות, זה אף פעם לא מספיק לפי דעתי להתכונן לדבר כזה. וגם זה, לא שהרכבת היא מרחב מוגן, נכון? אז יכול להיות שעצם ההשתתחות היא אולי אינסטינקטיבית, אבל לא ממש תעזור אם חליל הרקטה תפגע בקרון. אני חושבת שזה עניין של להרגיע את הבן אדם כאילו הוא עושה את הצעד הנכון כרגע. כן. פתחתי את הדלת של הקרון, בדקתי אם יש לאן ללכת, ימין השמאל, פשוט זה היה פתוח. לא היה לאן ללכת. לא הייתה סיבה ממשית לרדת מהקרון. אז פשוט נשארנו למטה. וחיכינו, מחכים. תגידי, כשאת מסתכלת על הפריים במצלמה ורואה את האנשים המבועלים על הרצפה מסתכלים עלייך, מה את חושבת לעצמך באותו זמן, זמן הצילום? אני שומעת הרבה. האמת שתוך כדי צילמתי, ואז ישר בדקתי אם הייתה אזעקה באופקים, כי הילדים שלי באופקים. סביר להניח שאם הם היו איתי, כל זה בכלל היה נראה אחרת לחלוטין. כי לא היית מתעסקת עם הצילום. לא הייתי מתעסקת מן הסתם עם המצלמה. לא הייתי עם ילדים. ממש לא, ממש לא. אז פשוט ישר בדקתי אם היה גם באופקים, ראיתי שלא, ו... לצערי זה כבר, אתה מחפש את המצחיק בכל העניין, זאת אומרת, אתה מסתכל ואתה אומר, זה כאילו, זה החיים, טוב, כאילו. תגידי, מה אמר מדריך הצילום שלך? אין דרך אחרת. אז זהו, שבדיוק התכתבתי איתו בנוגע לתמונה אחרת, ואז שלחתי לו את זה ישירות, אז טוב, היה מרוצה, מרוצה עד הגג. וואלק. זה היה שווה את זה, זה היה שווה את זה, רק בשביל זה. היא הולכת לתחרויות, התמונה הזו? אז אנחנו נראה. אני עכשיו בכלל הולכת לגור על הרכבת תקופה. נדבר ככה מגעים עם חמאס וזה, אבל... חס ושלום. אנחנו נראה מה יהיה הלאה. טוב, אז אולי יש לנו פה תמונה זוכה. ראות שמעוני שצילמה את הנוסעים ברכבת משתתחים במהלך צבע אדום בסדרות. הרבה תודה לך. תודה רבה. שלא נדע. תודה לך. חג שמח, היום חג הגז. מניות חברות הגז טסו למעלה אחרי ששדות תמר ולוויתן חתמו על הסכמים למכירת גז טבעי למצרים, עסקה ששוויה 15 מיליארד דולר. נתניהו בירך על ההסכמים, כינה אותם היסטוריים. אני מברך על ההסכם ההיסטורי שפורסם כעת על ייצוא גז ישראלי למצרים. צריך להבין שזה יכניס מיליארדים לקופת המדינה, לטובת החינוך, הבריאות, הרווחה. של אזרחי ישראל. הרבה לא האמינו במתווה הגז, הובלנו אותו מתוך ידיעה שזה יחזק את הביטחון שלנו, יחזק את הכלכלה שלנו, יחזק גם את היחסים האזוריים, אבל מעל הכל זה יחזק את אזרחי ישראל. ליאל קייזר, שוב שלום.
שלום, דובי. חשבון מהיר, 15 מיליארד דולר, כפול 3.5 בערך, 50 מיליארד שקל? איפשהו בין ה-50 ל-60, משאיר את המתמטיקה למישהו אחר. זה לתשובה, כמה לנו? זה לשותפות הגז, ולנו הרבה פחות מזה. קודם כל, אתה יודע, אנחנו נרוויח מזה במסגרת התמלוגים ששותפות הגז צריכות לשלם למדינה. במסגרת המיסוי. אבל קודם כל, הם יצטרכו לקבל בחזרה את ההשקעה שלהן בפיתוח המאגר, ואנחנו מדברים על סכומים דרמטיים. זה ייקח זמן, ומעבר לזה, דובי צריך להגיד, מדובר למעשה על שני הסכמים שנחתמים בין דלק של תשובה לבין חברת דולפינוס המצרית, גוף פרטי שרוצה לשווק את הגז הטבעי הישראלי לגופים תעשייתיים במצרים. אנחנו מדברים על שני הסכמים. הסכם אחד שבמסגרתו ימכר גז טבעי ממאגר לוויתן, אתה יודע, אותו מאגר שעדיין לא הושלם הפיתוח שלו, אמור להיות מופק ממנו לראשונה גז ברבעון הרביעי של 2019, זה כמעט שנתיים, ואנחנו בכל זאת בישראל, אז זה גם כנראה ייקח קצת יותר. וההסכם השני הוא הסכם להפקת גז מתמר. העניין הוא כזה, ההסכם בנוגע למאגר לוויתן הוא מה שנקרא הסכם מחייב, take or pay, זאת אומרת, דולפינוס שרוכשת את הגז תצטרך לשלם עבור הגז, בין אם היא תרכוש אותו ובין אם היא לא תרכוש אותו, אבל כשאנחנו מדברים על ההסכם ביחס לתמר, שהוא בשווי מחצית הסכם 7.5 מיליארד דולרים. במקרה הזה זה הסכם מה שנקרא מזדמן. המצרים לא חייבים לקחת את הגז, אלא יש להם את האפשרות, כך שהסכום הזה של 15 מיליארד דולר הוא סכום המקסימום, לא בטוח שנגיע אליו. מעבר לזה, ההסכם הזה כפוף לאישורים רגולטוריים. בישראל אנחנו רואים ראש הממשלה מאוד מתלהב, אז אנחנו רואים שנושבת רוח חיובית. לא נפגע בהתלהבותו בשבוע כזה. עדיין לא בטוח מה יקרה במצרים, ומעבר לזה גם עוברת שאלה ככה טכנית קטנה ופשוטה, איך בדיוק הגז יעבור מהמאגרים הישראלים למצרים. עכשיו נבחנות כל מיני חלופות, שימוש בצינור של חברה סינית, אולי שימוש בצינור ירדני. עדיין לא ברור איך זה יקרה, אבל כמו שאמרת, הבורסה כבר מגיבה בהתלהבות, והמניות של השותפות. לפחות חג למשקיעים. כן. הרבה תודה ליאל קייזר, תודה. חקירות נתניהו לא חמקו מהעיניים של הסטיריקני בארצות הברית. ג'ון אוליבר התייחס הלילה לפרשות שרופפות את בני הזוג נתניהו. כינה את שרה נתניהו מרי אנטואנט הישראלית. מיכל רשף כתבת חדשות החוץ שהזדמן לה גם להיות באולפנו של ג'ון אוליבר. בהחלט. נכון? שלום. שלום דובי, כן, אז ג'ון אוליבר, אחד הסטיריקנים המובחרים בארצות הברית, מצא את ישראל, גילה את פרשות נתניהו באיחור קל של שנתיים, ובפרק פתיחת העונה הוא מדבר על ישראל. פתחנו את העונה? פתחנו את העונה, עונה חמישית, ברשת HBO, הוא מדבר על ישראל, ויש לו הסבר לכל מיני פרשות, וגם בין היתר לפרשת המיטה המעופפת, אם אתה זוכר. וואה, זה היה מזמן. נכון. נוגה ניר נעמל דתי חשפה את המיטה הזאת, למרות שאני לא מתחייב על העניין הזה. אם אתה אומר אני מאמין נראה לך שראש הממשלה ביקש להתקין מיטה זוגית במטוס. טיסה קצרה הייתה ללונדון, משהו כזה? כן, 5 שעות סך הכל. בוא נראה. In 2013, Netanyahu spent $127,000 installing a double bed on a plane that he chartered to attend Margaret Thatcher's funeral. That's only a 5-hour flight from Israel, although, you know what, I do kind of get it. I mean, you go to Margaret Thatcher's funeral, afterwards you're going to be all worked up and ready to f***. מותר להגיד את המילים האלה? אני חשבתי ש... ב-HBO מותר. ב-HBO מותר להגיד את המילים האלה? בכאן 11 אולי... אצלנו זה כוכביות. אולי פחות. כן, עכשיו שלא תחשוב שהסרטון של מושי גלאמין מהבחירות חמק לו מתחת לרדאר. אותו סרטון שהוא... הוזמן לבית בלפור? בדיוק, שהוא רואה את השטיחים המרופטים ואת המנורות השבורות ואת ה... הסרטון הנוגע ללב, שבאמת ליבנו יצא ליושבי הבית. די, אז זה גם לא חמק לו מתחת לרדאר. בואו נראה. הוא מצא שם איזושהי בדיחה שככה צד על אותה עין. בואו נראה. אוקיי. What's this here in the back? This here is the closet? I think Anne Frank is hiding here in the back. Apparently, at no point in the editing process for that did anyone, either in the Prime Minister's office or elsewhere, say, that all looks great, maybe lose the Anne Frank joke. כן, דווקא מי שמגיע ו... הוא באמת אמר את זה? כשהולכים למקור, שומעים את מושי גלאמין מתלוצץ על חשבונה של אנה פרנק?
כן, הוא לא המציא פה שום דבר, והגיוני גם שזה יצרוד את העין. ואף אחד שם לא אמר לו, חבר, זה נושא שלא מתבדחים עליו. מילא הפולנים עם הבדיחות חסרות הטעם שלהם. אבל תחשוב מאיפה ג'ון אוליבר מגיע, ומת הפוליטיקלי קורקט. לעשות בדיחה, יהודים עושים בדיחה על אנה פרנק, מאיפה זה מגיע? נגיד שבהמשך הפרק יש גם קריצה לגל גדות, ולארץ נהדרת, הוא מראה שם איזה קטע של טל פרידמן. כן, הוא עושה ממש... ייצוג מכובד בהחלט, אז הוא כאמור תפס את הפרשה הזו במובן הסאטירי. נאמר שכלי תקשורת בכל העולם סיקרו את מעללי נתניהו ואשתו, וכך את המלצות המשטרה נגדו. באמת היה סיקור מאוד מאוד נרחב, שהתמקד בעיקר במהות החשדות וההליך המשפטי, פחות בפן הפוליטי. וככל שזה יתקדם, אנחנו בוודאי נראה עוד כותרות משם. הכל על פי החשד. הרבה תודה, מיכל גשף. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה ומיד חוזרים עם יורים בנגמש, וגם ערב האולסטאר יוצא הדופן שעבר על אמריקה. מיד חוזרים. מי מתדלק את המאבקים בין חילונים לדתיים? האם המלחמות הפנימיות הכרחיות או שאפשר לבחור אחרת? הערב, אחרי החדשות, על המשמר. איך ככה, ככה? תנמיך. איפה, ככה? תנמיך. שמה? כן, או, בדיוק שם. איך נפצעת ככה? בקאנטרי. אלה חסרי אחריות, תאמין לי, קשה לשים שלט, לא לקפוץ ראש לבריכה של הפעוטות, מה? המזל שלך שהביטוח הלאומי דואג לך גם במקרים של תאונות אישיות. השאלה אם זה ייחשב לתאונה אישית, כי די התרסקתי שם על ארבעה ילדים ותנים מתנפח. ואני מתכוון שאולי מגיע לך פיצוי כספי, גם אם התאונה לא קרתה בעבודה. וואלה, אז אולי מגיע לי גם על זה שלפני שבועיים החלקתי באמבטיה ונפגע לי הזיכרון? לא נראה, נראה לי. ואולי מגיע לי על זה שלפני שבועיים החלקתי באמבטיה ונפגע לי הזיכרון? אולי בכל זאת שווה לבדוק. לבדוק מה? ידעתם שאתם עשויים להיות זכאים לתשלום במקרה של תאונה אישית? היכנסו לאתר הביטוח הלאומי ובדקו מהן הזכויות שלכם במהירות ובקלות. אורין, אורין יוד 2, קשי בבקשה לחדר המנהל. החינוך הטכנולוגי מקצועי פותח לתלמידיו דלת לתפקידים מרתקים בתעשייה ובהייטק בישראל. בוגרי החינוך הטכנולוגי המקצועי מגיעים אלינו עם המון ידע, עם המון ניסיון. אנחנו המנהלים של היום מחכים לכם. החינוך הטכנולוגי מקצועי במשרד החינוך. גם בגרות וגם מקצוע. העתיד מחכה לכם. אני חייבת לדבר עם מישהו. חי, תדברי כמוני. מה זה לא דבר? לא, בקטע הזה אתה תמיד, אתה קורא. מה יש לכם? סתם עושים חזרות. הבן שלי חי עושה הצגה. אין לנו זמן עכשיו, אני בתקופה מאוד מאוד עמוסה. מי הוא בכלל שנבוא בהצגה שלו דיוק אולי עכשיו? לא מתאים, תודה, מאמי. אפילו אשתי לא הגיע. איפה אתה חי? הערב, 9:55. הלילה במועדון תרבות הטרגדיה סביב סיפור תלמה אלין ובועז ארד, נועה סגיב, תלמידה לשעבר, ושרון שפורר איתנו. אנחנו נדבר על המחירים של הפרסום הזה, באמת דיון מרתק ולא קל, בואו לראות. מועדון תרבות, הלילה ב-11. ערב ערב יורים בנגמש, עכשיו איתנו מימין, דוד חכם ושלומית גולדין הלוי. ערב טוב. ערב טוב. משמאל רביטך ויריב אופנהיימר, שלום. אנחנו מתחילים, יש כאלה שכבר קוראים לעניין פרשת 10,000. עשו חשבון, 1,000 עוד 2,000 עוד 3,000 עוד 4,000. אבל פרשת 4,000 חזרה אתמול לחיינו בסערה. את הלילה בבית המעצר בילו שני מקורבים לבנימין נתניהו, ארבעה בכירים בבזק, שם יבלו גם את שלושת הלילות הבאים. שאלתנו, האם נוצרה מסה קריטית שמחייבת את נתניהו אולי לשקול לקחת איזה פאוזה מהתפקיד? האם יכול ראש ממשלה באמת לנהל את ענייני המדינה בנחת, כשהוא צריך להתמודד עם שלוש פרשיות שוחד שנחקרות? ומה עמדתכם לגבי הכרזת מיקי זוהר? הוא צודק. מה הוא צודק? מיקי זוהר. בוא נשמע מה אומר. צריכים לזכור שהיה רוצח מתועב בשם יגאל עמיר, שהחליט לקחת את חייו של ראש הממשלה, למה? כי הוא לא הסכים איתו פוליטית. הוא רצה להוציא אותו מתפקידו. מה הם מנסים לעשות לבנימין נתניהו? להוציא אותו מתפקידו.
באמצעות שהיא לא דמוקרטית, בגלל עמדותיו הפוליטיות ובגלל הגישה שלו. זה מצומרר. רחם. כן. זה נראה לך דבר גרמי. כן, אני חושב שמיקי זוהר צודק. כן. ההשוואה לרצח המתואב לראש הממשלה אינה במקומה, אבל... זו השאלה, היא לא שאלה במקומה. אבל... עושים לראש הממשלה נתניהו, ב-39 ניסו למחות מעל האדמה עם באמצעים לא דמוקרטיים. מה יש לשמוע פה? מנסים לעשות פה סוג של הפיכה באמצעות חקירות ובאמצעות זה. הנה, דובי, אתה פתחת עכשיו את הפתיח. אמרת תיק 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. לא צריך לחקור כלום. עוד מעט זה יגיע ל-10,000. לתת לו. נותנים תחושה לעם שאין כאן ראש ממשלה. תגיד, דוד, השמאל, אנחנו שכנענו... נותנים תחושה לעם שיש כאן ראש ממשלה היועץ המשפטי לממשלה עוד לא הכריע בנושא, לא אמר כלום. החקירה בעניין תיק 4,000 רק עכשיו בראשיתה, בהתחלה של החקירה הזאת, כבר עכשיו יש את הדיונים, האם ראש הממשלה יכול להמשיך לתפקד כרגיל? זה לא רצח אופי? יריב זנה. קודם כל, ראש ממשלה לא יכול לתפקד כרגיל, שיש לו כל כך הרבה חקירות. תסכים איתי, הוא גם צריך קצת לפנות זמן לעצמו בסיטואציה הזאת. מה אכפת לך לחכות? לא אכפת לי לחכות, יש מדינה לנהל, והמדינה הזאת צריכה להתנהל. נהל טוב מאוד, הוא בכל העולם נהל את המדינה הזאת. אני בכלל לא בטוח, ואני חושב שיש איזשהו רגע של מסה קריטית שאנחנו מתקרבים אליה, רגע שבו באמת גם השותפים של נתניהו יצטרכו להבין שעם כל הרצון שלהם להראות לויאליות, אי אפשר להמשיך לתמוך בראש ממשלה שאין לו דקה אחת תנויה לנהל את ענייני המדינה. לכו לקלפי, תפילו את ראש הממשלה בקלפי. אל תפילו את ראש הממשלה דרך חקירות שאפילו... אי אפשר לבחור בהם. אל תפילו ראש ממשלה שלא באמצעות... שלא ייקח שוחד ושלא יהיה חשוב. אסור שראש ממשלה, כל פעם שיש נגדו חקירה, יצא לנבצרות. אחרת בכל פעם אנחנו ככה נוכל להפיל ראש ממשלה. חמש חקירות זה נבצרות אחת? לא, זה לא, לא. לא, עד שאין כתב אישום פלילי. לא, עד שאין כתב אישום פלילי. ראש ממשלה הוא ראש הממשלה. אבל אפשר להתאמן שאנחנו נמצאים בסיטואציה בלתי... כאן הוספת את זה משהו שהוא לא בחוק. אמרת, מרגע כתב אישום זה נבצרות. החוק לא מחייב את זה. החוק אומר שאולי בהרשעה... אני אומרת, ברגע שיש כתב אישום, אז אפשר לדבר על נבצרות. אבל כרגע שיש חקירה, הרי כל אחד יאשים. אז אני רוצה להשמיע משמאל קול קצת אחר. אני לא חושבת שראש הממשלה צריך לצאת לנבצרות על רקע המצב הנוכחי, אוקיי? מה שיהיה אחר כך אנחנו נראה, ואני חושבת... כי במצב הנוכחי, שהוא לא הכי הכי הכי, זוכרת? כן. זה כנראה מתאים לדבר הזה. הנה, כל שפוי בשמאל. חכה. מצד שני, זה בקצרה לגבי נתניהו, ואני מאמינה, כפי שאני אומרת את זה כבר כמה זמן, שבסופו של דבר, התומכים של נתניהו עצמם, אתם תקיעו אותו החוצה, כי רוב מחנה הימין... בינתיים אנחנו רואים שמקיעים את אבי גבאי החוצה, ואנחנו רואים איך מדברים על יאיר לפיד עם העדות שהוא נתן במשטרה. עזוב, אתה יודע... ראינו את הסקרים בסוף השבוע, 26-27 מנדטים לליכוד, ראינו מה קורה. הם לא יקיעו, כי גם להם אין אלטרנטיבה. לפי הסקרים, שמעון פרס היה ראש ממשלה כמה פעמים, אני חושבת. הסקרים זה הסקרים. לעניין של מיקי זוהר, אני חושבת שזאת התבטאות אומללה ונוראית. היא גורמת לגעגועים לאורן חזן, אתה יודע? לא, היא לא גורמת. לא צריך להגיע. עכשיו, אני אומרת, החבר'ה בליכוד, כאילו, ביום... שאחרי נתניהו, והיום הזה עוד לא מאוד רחוק, הם כל כך התביישו בתמונות שלהם. אתם אומרים את זה כבר 10 שנים, שהיום שאחרי נתניהו, 10 שנים אני שומע את זה, אוטוטו היום שאחרי נתניהו. לא, הוא צריך לתת תשובות להאשמות. לקוות, אני רק רוצה להגיד שמיקי זוהר בסך הכל עומד מהבוס שלו. כל פעם שיש האשמות, נתניהו מציג את תדמית הקורבן, ובסך הכל מיקי זוהר משכלל את זה. כן, אבל יש כל מיני סוגי קורבנות. את בימין? אני בימין, נכון? אוקיי, נתניהו קורבן. מה לעשות, נתניהו קורבן. זה לגיטימי לחלוטין, בסדר גמור. הוא קורבן, מישהו יכריח אותו לקחת סיגרים? כן, ראש הממשלה קורבן. שמפניות, נו, במה? ראש הממשלה צריך להתמודד עם קורבן. מישהו יכריח אותו לקבל חשיפה אוהדת בוואלה? אני כן הייתי מצפה מראש ממשלה להתמודד עם הטענות ולענות עניינית ולא להתקרבן, זה הכל. אבל גם בינתיים בפוסטים שלו. גם באסכולה של הקורבנות, יש קורבן להגיד, אני קורבן לרדיפה כזאת ואחרת, ואנחנו פה, הלו, יצחק רבין, ראש ממשלה שנרצח בידי מתנקש, בניגוד למה שנאמר פה. לא אוהבת השוואה, אבל עדיין, מה שקוראים לראש ממשלה נתניהו, זה רצח אופי, הרי. זה רצח אופי. אתה יודע, גם נניח שיש רצח אופי, בין רצח אופי לרצח ממש, יש חקירות. אז אמרתי, לא אוהבת השוואה, אבל עדיין, נוסעים לראש הממשלה, רצח אופי. יש משטרה, זה לא זה. אוקיי, המשכנו, המשכנו. אני לא רוצה לצטט, אבל... אוי ואבוי. ממי? הנה, מגייסים אותה לשירות השמאל. קדימה. מביך. אוקיי.
היא חברת מועצה אזורית שומרון. מה אתה מדבר? שמאל. אני חושב שאין עניין למי שבימין להיות פרווה. יאיר לפיד קורא לראש הממשלה להעביר את כס השלטון לאיש ליכוד אחר, אבל מה הקטע בין לפיד לבין מילצ'ן? זה הולך ככה, זה קצת מסובך. בראיון לחדשות 2, לפיד טען שמילצ'ן אומנם היה מעסיק שלו לפני 22 שנה, אבל כשהוא נכנס למשרד האוצר, הוא חתם על הסדר ניגוד עניינים שבתוך זה הוא הזכיר את מילצ'ן. אבל הראל סגל ושימון ריקלין דיווחו בגלי צהל שמילצ'ן בכלל לא מופיע בהסדר ניגוד העניינים. זאת ועוד, למרות שלפיד הודע שנפגש כשר אוצר עם מילצ'ן, הרי שתומר אביטל, שהוא עיתונאי עצמאי, טען שהוא בדק ביומן של יאיר לפיד, והוא לא ראה תיעוד לפגישות האלה. שאלתנו, מה הסיפור של לפיד עם מילצ'ן? אין לי מושג, אני התבלבלתי רק מהפתיח הזה. אני אומר, אשרינו שהגענו קודם כל לסיטואציה שבה פוליטיקאים בורחים מטייקונים ולא הולכים להתחבק ולהצטלם איתם, כבר התקדמנו. ועדיין, עם כל הכבוד לטענות הלפיד, יש משטרה. אם לפיד עשה דבר שהוא מנוגד לחוק, תתלוננו. בבקשה, תגישו תלונה. הבעיה שהמשטרה לא מחפשת אותו, יריב. החשדות נגד נתניהו בנושא מילצ'ן זה לא רק על היכרות, זה על מתן דברים וקבלה של דברים בשווי של הרבה מאוד כסף. זה לא דומה בכלל לאם הייתה פגישה או לא. יכול להיות שלפיד לחלוטין פעל בצורה בעייתית, אבל לא שלילית. ומכאן אתה צריך להבין למה, ומכאן אתה צריך להבין למה העם ותומכי נתניהו, כמו שאת אומרת, שזה עם, זה עם, זה 26 למה הם מרגישים שרודפים אחרי ביבי? למה? תגיד לי, באיזה מדינה אתה חושב? לא, הם לא מרגישים שרודפים אחרי, עובדה שהם נותנים בו אמון? לא, זה שני דברים אחרים. היו סקרים. הרי העם, תן לי רגע. יאללה בדרכי שהעם רוצה לתמוד במנהיג שרוצה שוחד, במנהיג שמשחד, במנהיג שנותן שוחד. בהחלט, העם תומך במנהיג הזה. העם שלנו רואה מישהו שלוקח שוחד. שנייה, דוד, תן לי להסביר. הסקרים פה בחדשות כאן. הראו שהעם מאמין שנתניהו קיבל את המתנות, מאמין למשטרה, לא מאמין לנתניהו, ומצביע בשביל נתניהו. ואין כל זה, מה לעשות? למה? כי? כי הוא רוצה מנהיג שיכול... מנהיג שלוקח שוחד. זה מה שאתה אומר. אה, הוא רוצה מנהיג שלוקח שוחד. זה נקרא מתנות. הוא חושב. חלק מהעם, גם לא כל העם, שליש אולי. יש כאן צביעות ומדיניות של איפה ואיפה. יאיר לפיד כשר האוצר נפגש עם מילצ'ן, חקירת משטרה. אבל לא קיבל מתנות. אני רוצה לשאול שאלה קטנה. באיזה מדינה אתה חושב ש המפכ"ל אלשיך, וואלה, אם אני הייתי בפוזיציה שלך, אם אני הייתי בפוזיציה שלך, בתחושות שאתה מציג כרגע, היה לי מאוד מאוד קשה לחיות פה. אתה לא סומך על המשטרה? לא קשה לחיות. אנחנו חייבים לסמוך על המשטרה, ואני רוצה גם שנסמוך על הפוליטיקאים שלנו. אותי כל פעם מפתיע מחדש איך ב-2018 פוליטיקאים עדיין משקרים. כשאפשר לראות, הכל מתועד, הלוח פגישות מתועד, אפשר לראות על מה. איך יאיר לפיד ממשיך לשקר בכזאת עזות מצח? פעם מישהו חכם אמר, לפעמים גם האמת לא. רגע, הוא השקרן? נראה לי צריך לתלות את זה בכניסה לכנסת. לא, אבל הוא השקרן בכל הסיטואציה הזאת? לא, הוא שיקר. רגע, אבל אני... אמר שהוא הצהיר על ניגוד עניינים. נכון, אבל הוא הצהיר על ניגוד עניינים. היה לפני זה הסכם שהפרקליטות... לא מופיע. אמרו לו שלא צריך להופיע. אבל הוא הצהיר על הקשר עם מילצ'ן. ככה הוא אומר. ככה גם משרד המשפטים אמר. שיקום ויראה לנו מסמך. בין נימוקים ונימוקים טכניים שונים, שלל היום משרד התרבות את התמיכה של המדינה מתיאטרון אלמידן הערבי, בטענה שהוא לא עמד בכללי מינהל תקין, אבל חבר הכנסת איימן עודה טען כאן ששרת התרבות מירי רגב רק חיפשה את התיאטרון בגלל הפוליטיקה שלו. שרת התרבות כבר קיבלה החלטה לפני 3 שנים לסגור את התיאטרון, לא העבירה תקציבים, אז תיאטרון ללא תקציבים, ללא הצגות מספיקות, כתוצאה מחוסר בתקציבים, אז זו התוצאה בינתיים. שאלתנו היא בהתחשב בכך שאלמידן העלה את אותה הצגה על פי זיכרונותיו של מחבל שפוט וקלו. אולי היה נכון ללכת על הראש של העניין הזה ולא להתעטף בתירוצים מתירוצים שונים בעניינים טכניים שונים ושונים. אני אסתכן בלצאת שוב שמאלנית, אבל אני חייבת להגיד... צריכה לעבור לשכף את הליגן, תעשו לי מקום. תקבלי כיסא עם אישה. אם את רוצה, הם יעשו לך מקום. במצווה של ירים, הם יעשו לך מקום. הם יעשו לך מקום, השאלה אם במועצה האזורית שומרון יעשו לך מקום. ואחר כך תגידו שהתקשורת לא שמאלנית. גם ככה קוראים לי שמאלנית, הכל בסדר. לא, אני עכשיו ברצינות רגע. אני חושבת ברצינות שהחברה הערבית בישראל מופלה. לא רק בתרבות, גם בחינוך, גם בתשתיות. 3% מתקציב התרבות הולך לערבים. 3% נכון, ו-20% באוכלוסייה. נכון, כשהם 20% מהאוכלוסייה, בדיוק. אז אני חושבת שהגיע הזמן להתחיל לשנות את זה שוב, לא רק בתרבות, זה לא אשמת מירי רגב. זה 70 שנה של אפליה. אבל אולי שיחפשו לעצמם איזה מקורות השראה אחרים מאשר זיכרונות מחבל?
לא, זה בסדר, אבל שוב, אני אומרת, יש כאן איזושהי עבודה שצריכה להיות גם בתחום החינוך ובכל התחומים, כדי להביא אותם להיות חלק מהחברה. לפני שאת דואגת למגזר הערבי, תדאגי קודם כל למגזר החרדי, שאת בקהל שלך, בחיבור שלכם, מדירים אותו, כן, ומרחיקים אותו מכל מקום. למה אנחנו מדירים? מכל מקום, בואי לא נפתח את הדיון הזה עכשיו, אבל לפני שאת דואגת לאחייך הערבים, כן, תדאגי לציבור החרדי, שהוא קצת יותר קרוב אליכם. הציבור החרדי, דוד, אנחנו מממנים את הישיבות ואת הרבנים ואת כל המוסדות האלה, שהם לא למטרת רווח, והם הכל על הגב של החברה הישראלית. הדאגה שלכם, אבל זה לא הדיון. אבל זה לא הדיון, עם כל הכבוד, לא סתנו לך. לא סתנו לך שום מוסד. זה בסדר, אמרתי לך, את כבר שייכת לציבור. אבל לפני שהיא מדברת על הציבור הערבי, כן, לפני שהיא מדברת על הציבור הערבי, תדבר על הציבור הערבי. בוא, רגע, השיח של... השיח שלך מייצג איזשהו תופעה נורא מוזרה באמת, שכל פעם שמדברים על משהו אצלנו, מה לעשות? תגיד שאתה עסוק ואתה לא יכול לקבל שיחות. הכל מוזר אצלנו, רבית. לא, אבל אני לא מבינה את זה. מדברים איתך על איקס, מה אתה מדבר על וואי? תתייחס עניינית לעניין הזה. אני חושבת שהיא דיברה, ואתה יודע, אנחנו מדברים כרגע על חיי תרבות בקרב ערבים, כשנסגר תיאטרון, כנראה גם על רקע פוליטי, גם על רקע של אי שביעות רצון בעצם קיומו. וזה דבר חריף ונורא, וכשירדפו איזשהו מוסד חרדי ויסגרו אותו וימנעו ממנו להנחיל תרבות וביטור וחינוך לקהל החרדי, נבוא ונדבר על זה ונמחה כנגד. הסיפור פה זה לא אפליה, הסיפור פה זאת צנזורה פוליטית שהשלטון לא רוצה שידברו על נושאים. של מחזה, שנכתב את זה. לא רק המחזה, כי עושים עכשיו סנקציה על כל התיאטרון, ואני ראיתי את המחזה הזה דרך אגב, שלחו אותי במסגרת עיתונאית, ואני אומר לכם שזה מחזה לא קל לעיכול, אבל הוא מחזה שצריך להציג אותו, כי הוא מחזה שמציג את התמונה המורכבת והקשה. הוא לא מחזה שקורא לפיגועי טרור, הוא לא מציג את המחבל כאילו זה כדור. הוא לא תומך בטרור. ואני אומר לך, שמי שרוצה לסתום פיות, ימצא את עצמו אחרי זה כזה. זה בארה״ב לא היה עובר, רק על בישראל זה עובר. מומלץ לשרת התרבות לראות את היצירות שנגדם יוצאת. מה רע יצא מזה? היא אמרה שהיא לא ראתה. וגם לא את הסרט. אמלי מואטי שואלת אותך, מה תעשה ביום שאחרי נתניהו? לא משנה מתי זה יהיה, אתה תהיה מאוד... אנחנו נדון ביום שאחרי אבי גבאי, תגיד לה. אוקיי, חזרה לתוכנית של ג'ון אוליבר ב-HBO, חוץ מהלגלוג על פרשות 1000 ו-2000, אוליבר מסתלבט על הסרטון שצילם מושי גלמין אז בבית ראש הממשלה לפני הבחירות, שבו גלמין, לא תאמינו, מסתלבט על אנה פרנק. What's this here in the back? This here is the closet? I think Anne Frank is hiding here in the back. So, apparently, at no point in the editing process for that, did anyone, either in the Prime Minister's office or elsewhere, say, that all looks great, maybe lose the Anne Frank joke. גל אמין, איך יכולנו לטעות? איך, עכשיו זה הרי היה דיבוב, כי במקור הוא באמת מסתלבט על אפשרות של אנה פרנק. איך זה יצא בין השורות של נתניהו, דבר כזה? גם זה ביבי אחראי. לא, לזה ביבי דווקא לא אחראי, דווקא מאוד כעס על הקמפיין שלו, ככה לפי מה שאני שמעתי, כעס על עצם קיום הסרט, על הסדקים בתקרה והארונות במטבח. טוב, מסכימים? אפשר לבוא עליו. רק רוצה להזכיר שמישהו אחר שישבה פה משהו לאנה פרנק, כמעט העיפו אותו פה מהמדינה, את יונתן גפן. אז כנראה שיש צד אחד שזה בסדר, וזה דחקה והכל בסדר, וצד שני לא. לא, אף אחד לא אמר שזה בסדר, יריב. למה, אני סבבה עם זה, מה הבעיה? מה, לא היו משמיעים... בדיחות שואה זה טוסון. לא היו משמיעים את מושי גלמין בגלת? זה משמיעים עוד 70 שנה. אבל אני חושב שהסרטון הזה מראה שבסוף מה שקורה בתוך מדינת ישראל, ומה שקורה עם נתניהו, גם פוגע בצורה שבה אנחנו נראים כלפי חוץ. ומי שחושב שנתניהו הוא רק נכס, יש גם אלמנטים בעייתיים באיך שמדינת ישראל נראית, שככה אנחנו מוצגים. אהבת את הנפנוף של ה... ואני חושב שגם את מזג האוויר שיש מדי פעם, כן, גם נזקוף לחובתו של בנימין נתניהו, כמו הסרטון הזה, כמו כל דבר, אתם... מה זה סרטון של הליכוד? מי עשה את הסרטון? איך זה קשור לביבי? כי זה סרטון של הליכוד, הוא מעניין את הליכוד. מה הוא קשור לזה? נתניהו מופיע שם. מה הוא קשור לליכוד? נקווה שבינתיים בית ראש הממשלה שופץ, נקווה. שר התרבות מירי רגב הדגימה אתמול הומור עצמי באירוע 100 שנים לתיאטרון הלאומי הבימה. רגב עלתה לבמה ונבחנה כביכול לתפקיד במחזה שלוש אחיות של צ'כוב. כזכור, היא התגעתה בעבר שהיא לא קוראת אף פעם צ'כוב. בצרות שלו, בילדות הקטנות שלו. אבל את. סליחה, מה את עושה, כך? אני באתי לאודישן, לשלוש אחיות. אני מעדיפה את מי?
את גילה אלמגור, שאלתנו, אחרי הכישרון הדרמטי יוצא הדופן הזה, אלו עוד תפקידים בתיאטרון ואולי בקולנוע הייתם נותנים למירי רגב לגלם? זאת פוליטיקאית שכל מהותה זה בעצם תיאטרון. אני יכולה לשבח אותה על זה שהיא שוב ושוב כובשת את... למרות שבאחרונה לא, היציאה האחרונה הייתה התחנפות הבלתי... אבל זה גם היה מאוד אמין, לא האמנת לה בהתחנפות? מאוד האמנתי לה, בכיתי. לצערי הרב, אתה יודע, היא מייצגת משהו שהוא לדעתי לא עניין של ימין ושמאל. איזה תפקיד היא כותרת לה? אנחנו רוצים... אתה יודע מה, תפקיד חייה, אם היא תצליח לגלם אותו, אני אחת עם אידיאולוגיה. אוקיי. כן, אני זוכרת את ההתנתקות, אי אפשר לשכוח את זה. את ההתנתקות, את הנישיון להתקבל למפלגת העבודה. שהמציאה את הברגישות ובנחישות, אי אפשר לשכוח לה את זה. כאילו, היא עובדת מאוד קשה בשביל זה. אפשר, אפשר, אין לך חכם שלך. אז היה תפקיד, או עכשיו זה התפקיד. ציפי לבני גם... כנראה שהיא תפקיד. אנחנו לא דנים על ציפי לבני. אני מציע את ציפי לבני, יש לי חיזור. אנחנו לא דנים על מירי רגב. חברים וחברות, הרבה תודה. הרבה תודה לכם. אחרי תחרות ההטבעות והשלשות המלהיבה, הגיע אמש אירוע אולסטארס בלוס אנג'לס לסיוע עם דובדובן שבקצפת, בדמותו של המשחק עצמו. שלום להדס גרינברג ממערכת ערב ערב. שלום דובי. הדס, סטף קרי נגד לברון ג'יימס, זה נחמד מאוד, אבל למה החליטו ב-NBA להחליף את הפורמט הקודם של האולסטאר, מזרח נגד מערב? כן, אז אחרי שבשנים האחרונות ככה החלה ירידה ברנטינג של משחק האולסטר הזה, שללא ספק הוא אחד המשחקים המלהיבים והאטרקטיביים שיכולים אוהדי הכדורסל לראות, כמובן עם כל הכוכבים של ה-NBA, הכוכבים הגדולים ביותר על אותו פרקט, אבל בכל זאת, המשחק הזה של המערב נגד המזרח, בסופו של דבר לא סיפק את הסחורה בשנים האחרונות, הפורמט הזה, מה שנקרא, איבד את ערכו, ואז הקומישיונר של ה-NBA, דויד סילבר, כן, החליט ככה להבריק ולשנות את הפורמט הזה, ובסופו של דבר הוא נתן לנו לראות קרב ענקים, סטף קרי נגד לברון ג'יימס, וזה אומר שכל אחד מהגדולים הללו בעצם בחרו לעצמם את החמישייה שלהם, את הקבוצה שלהם, והלילה באמת ראינו משחק אטרקטיבי עם שני הגדולים האלה, אבל לא רק הם, כמובן עוד סוללה של כוכבים שניצבו איתם כל אחד מהקבוצות, ובסופו של דבר, אם אנחנו ככה רגילים לראות בשנתיים שלוש האחרונות את סטף קרי הגדול, שמתרכזים לא מעט בו, בעיקר בגלל גולדן סטייט הגדולה עם לא מעט אליפויות וככה ערכה עולה בשנים האחרונות אחת הקבוצות הגדולות ביותר שראינו ב-NBA. אז הפעם לברון ג'יימס מנצח את סטף קרי 148-145. זה כמעט 300 נקודות במשחק, זה לא רע בכלל בשביל צופה ישראלי ממוצע. ואגב המשחק הזה מתחיל שם דיאלוג די עוצמתי בין לברון ג'יימס לבין מה? אחת המגישות בטלוויזיה האמריקאית? כן, יהיה קצת אקשן סביב המשחק הזה בגזרה של לברון ג'יימס. הוא במסיבת העיתונאים לפני המשחק העביר ביקורת על דונלד טראמפ, על כך שהוא לא באמת מטפל באופן הראוי ביותר בכל תקריות הירי שאנחנו רואים בתקופה האחרונה. הוא התייחס בין היתר לתקרית האחרונה לפני מספר ימים בפארקלנד. הוא גם אמר שלא ייתכן שילדים לא יכולים להרשות לעצמם לקנות בירה, אבל רובים, דונלד טראמפ, ככה הוא ציין, כן מאפשר להם לקנות. ולברון ג'יימס זכה לתגובה נוקבת מאחת מגישות הטלוויזיה. גם הוא לא חסך ממנה אחר כך את התגובה בתום המשחק. NBA superstar LeBron James is talking politics again. This is what happens when you attempt to leave high school a year early to join the NBA. And it's always unwise to seek political advice from someone who gets paid $100 million a year to bounce a ball. Oh, and LeBron and Kevin, you're great players, but no one voted for you. Millions elected Trump to be their coach. So keep the political commentary to yourself, or as someone once said, shut up and dribble. I actually laughed first when I first saw the reports, and then I watched the video and I saw exactly how it was put off. But first of all, I had no idea who she is or what she do. So she won in that case because now I know who she is. I would have had a little bit more respect for her if she would have actually wrote those words. She probably said it right off the teleprompter. But we will definitely not
shut up and dribble. הדס, ועוד משהו מתחום הקולינריה של לברון ג'יימס? כן, מסיבת העיתונאים בסוף המשחק הזה, מעבר לדברים ששמענו עכשיו, סיפקה עוד רגע מעניין. אנחנו יודעים שדרך כלל מסיבות עיתונאים נשאלות שאלות נוקבות, שאלות רציניות, מנסים להוציא לא מעט כותרות, אבל דווקא במסיבת העיתונאים הזאת קרה ללא ספק משהו מעניין. אחד מהעיתונאים הסינים ניסה לשאול שאלה את לברון ג'יימס, שאלה מאוד חשובה. בוא נראה. Hey, Mr. LeBron, I've been waiting for you to talk to you. Mr. LeBron, for many years, I just want to say, Mr. LeBron, can you describe your perfect salad? My perfect salad? Or you can get on uninterrupted and talk about your perfect salad. I don't know. I don't have a perfect salad. Just a lot of protein. I need protein. I need a vegetable. I need a fruit. Chinese chicken salad? That's cool, too. I'll take that, too. I'll take that as well. All right, LeBron. I appreciate it. I'm going to unblock you today, all right? טוב, אז אנחנו גם יודעים משהו על הסלט של לברון. הדס גרינברג, הרבה תודה. תודה, דובי. עד כאן ערב ערב, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשש היום, 5:05, חשות הערב עם גאולה אבן שר, אבל כעת העולם עוצר נשימתו עם מואב ורדי, העולם היום, שלום מואב.